שלום וברכה לכולם, שלום רב אברום. שלום רב שלם. פרשס פקודי. אדר בייס, עמוק עמוק. עמוק עמוק. יש בתים שמעתי שכבר מוכנים במשלוחי מנות. ארוזים אי שם למעלה בארון. השאלה הם מתכוננים לתת לנו, זו השאלה. לי אישית אסור לקבל השנה. אני אבל כל הציבור הרחב שתכנן. יש פה מסיר הסמידו הרב בייסאי. אפשר להביא לרב אברום במקומי, הוא אפילו ייהנה מזה יותר. וזה עוד כלום לעומת הבתים, שאני לא רוצה להכניס אף אחד ללחץ, ששמעתי שכבר בעיצומם של הניקיונות לפסח. אוי, איזה פחד. מי שזה מלחץ אותו, אז יהיו הדבורים כמי שלא נאמרו. אוי, טוב, אבל אפשר להגיד שכל מי שבאמת בלחץ מכל הממתקים של פורים, לרב אברום יש ארגון גדול שאוסף את כל הממתקים, ומחלק את זה ליסוימים. למטרת קודש. למטרת קודש, אז... אז אצל משפחת יחניס יש מוקד. מוקד. אז אם אפשר גם לתת לרב אברום את האוסם ואת הקליק, לא את כל הזזות ואת כל את הממתקים השווים, בקיצור, אנחנו עדיין ממש קצת לאחר השלוישים של אבי מורי זצ"ל, והסיפורים, כל מי שפוגש אותי ואנשים ומיילים שאני מקבל וטלפונים על אבא, אני אספר כמה סיפורים שמתגלים לנו כל הזמן. ילד קטן, בגיל 6, שאמר ממש לאמא שלו, אחרי שאבא נפטר, אומר, אמא, את הסיפורים של רבי אלתר, זה הסיפורים שאני הכי אוהב לשמוע, כי הם הכי הכי אמיתיים. הם הכי אמיתיים. הוא אומר, בוא, הילד אמר. מהלב, הרגיש אותו הלב. אמר, גם אם זה באמת לא אמיתי, אבל זה הכי מהלב, ככה אני מגיש. לכן תמיד, זה הסיפורים שאני אוהב לשמוע. אחמון אלי מבואי. אני אספר סיפור שסיפרו בלוויה של אבא שלי. סיפר הרב וילנסקי, ראש ישיבה סדר חוכמה. הוא סיפר שאח שלי למד בישיבה שם. אז אבא שלי בתור הכרת הטוב, עשו מסיבת חנוכה והזמינו את אבא. היה מסיבה של כל המשפחה. ואבא הגיע ושר להם שירי חנוכה ושמחה וששון. ולאחרי שנגמר הערב, אז באו לשלם לו. שום פנים פעם הוא לא הסכים, מה קורה זה טוב. אבל נתנו לו בכוח. לא הסכימו, נתנו לו. בערב, בסוף הערב, מצאו את המעטפה. את אותה מעטפה. מתחת לספה. כשהראשיבי הגיע לבקר אותי, זה אני מספר בדיחוס, איזה פורים. כשהראשיבי הגיע לבקר אותי בשיבה, סליחה, לנחם אותנו, את המשפחה בשיבה. אז אמרתי לו, הראשיבי בטוח שזה לא נפל לאבא. אז הוא אמר לי, זה היה תקוע בספה חזק, אין מצב שזה נפל לו. עוד סיפור שהיה, שיהודי הגיע לבית שלנו, ממש אחד מהסיפורים הכי שלורטת, כאילו פער, כאילו רעד, מרגש. הגיע יהודי, ירושלמי, הוא מתיישב ובוכה, לא מפסיק לבכות. הוא מספר שהוא אומר, אמר את השם שלו, לא זוכר. אמר, יש לי ילד מיוחד. והגיע הבר מצווה שלו. ואמרנו, מה נעשה לו בבר מצווה? מה נעשה לו? נעשה לו כמו כולם? הוא לא ילד כמו כולם. הוא לא יבין כל כך. לא יבין. לא ישתף פעולה. ואז אמרנו, הוא ילד ככל הילדים. נעשה לו בדיוק אותו דבר כמו לכולם. אולם, עם אוכל, עם צלם, עם הכל. אבל דבר אחד לא ידענו מה לעשות, מה נעשה עם המוזיקה, מי ישיר לו, למי הילד המיוחד שלנו הכי יכול להתחבר. אז אמרנו, היחיד שהוא יכול להתחבר אליו זה רבי אלתר, שישיר לו את השירים שלו. אבל הוא מסתום מאוד מאוד יקרן, איך אני יכול בכלל להגיע אליו? כאילו, איך אני יכול בכלל לעמוד במחירים שלו? קיצור, דרך איזה רבי במסורה, הוא הגיע לאבא שלי. הוא מקשר אליו, אמר לו, רבי, יש לי ילד מיוחד, אני עושה לו בר מצווה, אני יודע שאני אין לי כסף. תגידו לי מה התקציב, השאלה היא נכבלה אם אני יכול לעמוד בזה. אבא שלי אמר לו, יצאתי עכשיו מיש, מקניות. עלה לי 78 שקל, זה מה שאני אקח לך. תשובה. אמרנו בצחוק. והאיש הזה כשהוא מספר את הסיפור, כל הזמן בוכה, כל הזמן בוכה. מה אתה? הוא אומר, בר מצווה הייתה בחודש אלול. הוא אומר, אבא שלך הגיע. והתחיל לשיר בחודש אלול. ואחרי זה את כל השירים שלו. הוא אומר, שעה וחצי הוא ניגן שם.
והילד שלי שמח ורקד היום הכי שמח בחיים שלו זה היה. אומר, ובגלל זה הילד שלי, זה הילד המיוחד שלי, זה היום הכי שמח שהיה לנו בחיים. הוא אומר, שעה וחצי הוא ניגן ורקד בבן שלנו, הוא לא הפסיק לקפוץ. אחי, שעה וחצי הוא סיים, הוא בא ללכת. אני נתתי לו, באתי לתת לו 400 שקל. הוא אומר, שום פנים ואופן, קח את זה, נתן לי את זה חזרה. לא הסכים לקחת. אמרתי לו, בוא תשב, תוכל לפחות. גם לא הסכים לאכול. קם ויצא. כולו לשם יצא. האיש הזה ככה. כולו לשם. בדמעות, בדמעות אומר. מאז שהוא נהיה חולה, השם שלו כל הזמן הצנן, כל הזמן מתפלל עליו. ועכשיו במוציא שבס, שנודע לי שהוא נפטר, אני לא מפסיק לפקוט. אני מוציא שבס, אני לא מפסיק לפקוט. קם ויצא מהבית. מרגש מאוד. ומי שהכיר, מי שהכיר את אבא שלכם, לא התפלא בכלל? כן. זה כן. מה שהוא היה, ממש ככה, זה מה שהוא היה. אני חושב שיש לך פה גם עוד סיפור, שרב אברום, הבר מצווה שלו הייתה, כשאבא שלי לא יכל לבוא, נכון, הוא היה חולה. הוא מתכוון לבן שלי. בן של רב אברום, כן, היה בר מצווה, ואבא שלי הבטיח, נכון, שהוא יבוא לנגן. צערנו, הוא לא הרגיש טוב, אז הוא היה בבית חולים, הוא לא יכל לבוא. אבל נראה לי שהוא ברב אבל הלב, בוודאי, בוודאי. כן, כן, נכון, בקשר, אמר מזל טוב. כן, בהחלט. יישר כוח, יישר כוח על הדברים המרגשים והמחזקים והמרוממים. כן. אבי מורי, שליטה, אז הוא התקשר לנחם. אז הוא אמר שם, שמו על רמקול, שישמעו כל המשפחה שם. אז הוא אמר בעצם שאבא שלכם זכה להעמיד... להעמיד אמונה ואמונה בהשם לעשרות אלפי ילדים, דורות של ילדים, שהתחנכו וגדלו על השירים האלה והתחזקו באמונה, בהלכה, בעבודת השם, וכולי וכולי, נו, אז ברור, זכויות כאלה גדולות, מה השאלה בכלל. ימליץ טוב, ימליץ טוב עדיין, כן, בעזרת השם. יש פה סיפור מיוחד ביותר, כמו כל הסיפורים של... הרב צוקר שליטה, מראשי ישיבת תורה בתפארתו. הוא מספר, יש לו איזה ידיד, קוראים לו מוטי זורגר. גם מוטי זורגר, הוא נהג אוטובוס. הוא מספר לו, סיפור שהיה לפני שנים רבות, הוא נוסע מבני ברק לאשדוד. בבוקר. עכשיו, החברה של האוטובוסים לא רצה שהוא ייסע ריק מאשדוד לבני ברק, זה עדיין מוקדם בשביל שיפעיל קו מאשדוד לבני ברק. אז החברה חיפשה במצא קבוצה של פועלים מרוסיה, שנוסעים משם, מאשדוד ללוד. אז הוא לוקח אותם למפעל בלוד, ובלוד הוא מוריד אותם, ומשם נוסע לבני ברק, ומתחיל את הקו, את הקו הראשון, מבני ברק לאשדוד. אז, הנסיעה שלו הראשונה, מאשדוד ללוד, זה מוקדם, 5 בבוקר, מגיעים שם למפעל שמתחיל 6 בבוקר, יום אחד התקשר עליו איזה חבר בשעה מוקדמת, בזמן שהוא נוסע מאשדוד, בזמן שהוא נוסע מאשדוד ללוד, באזור 5+ בבוקר. הוא אומר, אז עוד לא היה דיבוריות, בלוטוס וכולי, הוא עונה ככה לטלפון. חבר שלו נמצא בגרמניה עכשיו. מה הוא רוצה ממנו עכשיו ב5 בבוקר בגרמניה? אז הוא מספר לו שהוא רוצים שיהיה חזן באיזה בית הכנסת. אז הוא בא, עושים לו מבחן, הוא צריך לשיר כמה שירים. והוא רוצה לשיר להם את השיר המפורסם, היידי שמאמה. אתם מכירים בטח, שאמא יהודיה בבית, הכל טוב בבית וכו' וכו'. והחבר הזה אומר לו, אני לא זוכר בדיוק את המילים, אני בטוח שאתה תזכור. אז עכשיו אני רוצה להתאמן על זה. אז הוא לוקח את הטלפון ב5:30 בבוקר, ועד כל הנושאים שסביבו שם, שרגילים לשקט בשעה הזאת, והוא שר. היידי שמאמה. אני בטוח שאתם שרים יותר טוב ממנו, רופשולם. עוד כמה מילים מהשיר. בכל אופן, אז ככה שר את זה במשך כמה דקות ארוכות, עד שהוא קולט את כל הקנצ'ים, את כל ה... ככה מדי פעם מסתכל במראה, לראות שהנושאים לא מבועלים, או שהכל בסדר. הוא רואה שכולם אדישים. יחסית בסדר. יחסית בסדר, רק יש איזו נוסעת, החטישה, גם עולה מרוסיה, שם מבוגרת, שפשוט בוכה. וואו. טוב, הם מגיעים למפעל, הוא כבר גמר לשיר,
רגע לפני שיורדים, הוא לוקח את הרמקול ומתנצל. הוא אומר, אני מתנצל שפתחתי פה אולפן. קונסרבטוריון לשר בקול. הוא מספר שיש לו חבר שצריך, בסדר. הם מכירים אותו, יודעים כבר שהוא אדם טוב, אדם נעים הליכות. הם כמובן מקבלים את הדברים שלו בהבנה. אבל כשיורדת אותה אישה שהורידה דמעות שליש, כשהוא שר את היידי שממה, אז היא ניצרת ואומרת לו, בעדת אותי 70 שנה אחורה. וואו. זאת אומרת, זו הייתה אישה כבר מעל 70. בסדר. היא אומרת לו, זה שיר ש... שיר שאני הכרתי מהימים ההם. ואחרי כמה ימים באמת היא מביאה לו דיסק. דיסק, היא אומרת לו, מצאתי, חיפשתי הרבה את הדיסק, את השיר הזה, מצאתי את הדיסק הזה, אז אני מביאה לך אותו. וואו. שיהיה לך. טוב. עוברות עוד כמה שנים בודדות, שנתיים, שלוש, ארבע, הוא כבר לא בקו הזה, ברוך השם, הוא לא צריך בחמש בבוקר. והתקשר אליו הסדרן, הוא עובד בקו אחר, בשעות סבירות יותר. התקשר אליו הסדרן יום אחד, אומר לו, תשמע, יש פה איזו אישה אחת, שהיא רוצה את הכתובת שלך. היא אומרת, קוראים לה ככה וככה, הוא לא ידע מי זה. היא שואל, אם אני יכול, היא רוצה את המספר שלך, סליחה. רוצה את המספר שלך, אמרתי, תן, מה יכול להיות? והתקשרת, היא אומרת לו, מדברת זאת וזאת, השם לא אמר לו כלום. היא אומרת לו, אני זאת ששרת את הידי שמאמה, הבאתי לך דיסק, כן, כן, אני יודע מה, כן, אני נזכר. היא אומרת לו, אנחנו מחתנים את הבן, ואני רוצה לשלוח לך הזמנה. טוב, מה הכתובת? הוא נותן את הכתובת. מגיע הזמנה אחרי כמה ימים, אומר, יצר סקרנות כבר בער בו, הוא היה חתונה בכפר חבד. הוא אומר, האישה הייתה נראית רחוקה מאוד מ... חיי תורה ומצוות, חתונה בכפר חב"ד כבר, היצר הסקרנות פה נכנס לעניין, הוא החליט שהוא נוסע לחתונה. הוא מגיע לחתונה, ניגש לחתן, יהודי, בחור, חתן, שומר תורה ומצוות, כובע, חליפה, התפלא מאוד, שמח מאוד. הוא ניגש אליו, מזל טוב, אני מוטי זורגר, הנהג אוטובוס, הוא ביד קופץ. אתה המחותן הראשי פה. אני? לא ידוע לי. נכון? לא ידוע לך, אבל בוא אני אגיד לך בכמה רגעים שאני יכול עכשיו. כשאתה שרת את מה ששרת, אמא שלי אמרה לך שאתה החזרת אותה 70 שנה אחורה. מה היא התכוונה? כל מה שהיא זכרה מהיהדות שלה, זה את אמא שלה, מדליקה נרות בערב שבת, שמה כיסוי ראש מדליקה נרות, ואבא יושב על הספה ושר היידי שמאמי. זה... בזה בא לידי ביטוי כל היהדות שהיה לה בבית. כשאתה שרת באוטובוס, זה החזיר אותה ומאוד רגש אותה, היא באה הביתה, והיא אמרה, אני גם רוצה להדליק נרות. אבא שלי הסכים, אמרה לו, כמוה, אני רוצה, היא אומרת לו, כמוה, אני רוצה עם מטפחת, התחילו לריב, בלגן. שורה תחתונה, היא מדליקה נרות כל שבת. ואז זה גרם, אני הייתי אז בטיול בחוץ לארץ, חזרתי, וראיתי את כל העסק הזה, אז גם אני התחלתי לברר על היהדות, והנה, הגעתי לאיפה שהגעתי. וואו. אז זה בזכותך, אז אתה מחותן הראשי. אז מספר הרב צוקר, אמר לו, מוטי זורגר, הנהג, שהוא היה בקשר עם רבושר, רבושר, רבושר פרנק בירושלים, צדיק המפורסם, נחבא על הכלים, ואמר מוסגר, אני גם זכיתי קצת להכיר אותו, בראש השנה הוא היה נוסע למירון, אז אבא שלי היה קשור אליו, אז היינו כל שנה, בילדותי, בנערותי, כל שנה היינו במירון, אז אני זוכר אותו, את המאור פנים המיוחד, הדיבורים שלו חוצבי הלהבות, אז הוא היה אומר, אמר מוטי זורגר הנהג, שאחד תקוע באיזה מקום, הוא לא תקוע, הריבון שלו הם שם אותו שמה, בשביל ששם הוא יפעל. אז הוא אומר שהחברה של האוטובוסים אמרה לי שאני צריך לקום מוקדם יותר, בשביל לקחת את הפועלים מאשדוד ללוד, אז אני התמרמרתי, כעסתי, מה, בגלל שהם רוצים להרוויח עוד כמה שקלים, להרוויח את הדלק, אני צריך לשבש את כל הסדר יום שלי. וכשהוא נזכר מהרבושר אמר שאדם שם אותו שם, אז זה הרגיע אותו, וזה עשה לו טוב בעלי, והנה, הוא רואה את הפירות. לא תמיד אדם זוכה לראות את הפירות של משהו, לפעמים רק אחרי 120, לפעמים רק אחרי 60 שנה. אבל הנה, ראיתי איזה זכות גדולה, ועם כמה הפירות האלה פעלו. זה הסיפור הנפלא שמספר לנו. מדהים. הרב צוקר, מראשי שבעת אור בתפארתו.
יישר כוח אברום. יישר כוח אברום. חודש אדר. חודש אדר בייס. השנה זכינו למנה כפולה של שמחה. שתי אדרים. שתי אדרים, נכון, נכון. כבר עמוק עמוק בתוך אדר בייס. עוד שבוע מתקרבים לפורים. עוד שבוע אנחנו בפורים כבר. שם ונאפחו. ונאפחו. זאת השם. שיש לי תו היהודים, אימו בסניהם, שנראה שמה בשורות טובות. שיהיה בשורות טובות לכל עם ישראל. גוד שבס, גוד שבס. שבס. חזק, חזק ונזחזק. אומן.